הלו לכולם, זה מייקי אמתי, וביקשו ממני להראות את הבית שקניתי בזמנו לעשות משהו אומנותי, או בכלל כל דבר, אפשר להשיג את זה בכל מיני חנויות ליצירה, יש כל מיני סוגי בתים למיניהם, וזה עמד לי המון זמן, יש לי עוד כמה בתים, וזהו, וביקשו ממני להראות את הצומצומים ששמתי, ואני אוסיף לאט לאט עוד, ולא סתם, גם היום אני מראה לכם את הפתיחה של עוד 7 מעטפות. נקווה, נחזיק אצבעות, רק שנייה, אני אלך לשולחן. תרם. אני מאוד מאוד מקווה שיצאו לי כמה שאני מאוד רוצה, ואני חושבת שאני לקראת סיום קניית הצומצומים, כי אני באמת קצת התמכרתי לעסק הזה בצירוף. יש לי פה 7 מעטפות, וידאו אחד, לא 2, לא מחלקת. מאוד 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 רוצה שיצאו לי כמה שאין לי. ואם יוצאים לי פעמיים, אז לפחות פעמיים כאלה מסוימים שאני מאוד רוצה. אז בואו ננסה ונראה מה יצא לנו. אולי יצא לנו עוד פעם זהב וכסף. את האמת, פחות לחוץ לי הזהב וכסף, זה חמוד, אבל אני רוצה את הדמויות עצמם. אז בואו נתחיל. אז אני מאמינה שזה שוב לקראת סוף שבוע, לקראת החופש הגדול, חברים, למי שהולך לקייטנה, למי שנוסע, לאן שאתם לא הולכים, שיהיה לכם חופשה נעימה, שמרו על עצמכם, חם בחוץ, לא להישרף בים, לא לעשות שטויות, תהנו, לא להישאר גם כל היום בבית מול המחשב, תהנו, תבלו, יש המון דברים בחופש. אז יאללה, בואו נפתח, נתחיל. רגע, אני חושבת שאני אצטרך פה את המספריים. יופי, יש לי פה בשליף. מעולה. ונקווה שזה יהיה לנו פתיחה טובה. רגע, נראה לי שצריך פה קצת יותר אור ממה שאני חושבת. ואוקיי, זה הרבה אור. אורייט. אז נתחיל. ונקווה ש... אני לא יודעת כמה... נקווה שאולי יגיע עוד משהו מגניב וחדש. מי שלא ראה... שלום יפה שלי! רגע, אנג'ל התעורר. מה, מאמי? הכל בסדר? מה, בוא תגיד שלום. מה, ממוש? נני? אתה בסדר? אתה נשמע נראה לי כזה בהלם. חם לו גם. הנה אנג'ל בא להגיד שלום. והפיל את כל המצלמה. אנג'ל, אנחנו פותחים זום, אם אתה רוצה גם לעזור, בסדר, בוא תראה מה יש, אני הצצתי ויש לי אותו, אבל הוא מהמם, יפ, ממפלצות בעם, אורייט, יש לי אותו, ואת הקלפים, אני אשים את הקלפים ואנחנו נראה אותם בסוף, אוקיי? ככה, כי כבר ראינו מיליון פעם את הקלפים האלה, את המדבקות. אנג'ל, תעזור לי שיצאו לי קלפים טובים, צומצומים טובים, בובות שאין לי. מוכן? אוקיי, בעיקרון אין לי אותו, אבל החלפתי עליו, אז בעצם יש לי, אבל... אבל כן, אני לא אכפת לי שיש לי אותו עוד פעם, הוא מאוד מאוד חמוד. אני אשמור אותו בסקית כרגע. אוקיי. לא, אני אפתח אותם. זהו, לא אכפת לי, אני פותחת. אוי, הוא חמוד נורא. אני לא סגורה מאיפה הוא. אני אפתח אותם, הם כל כך יפים. לשמור עליהם שהם יישארו נקיים ויפים, אם אני יצא לי להחליף, בבית ספר כבר פחות יצא לי, אבל לא נורא. זה נשים פה ואת זה פה. אחר כך נראה את כל הקלפים. אוקיי, בינתיים יש לי אותם, אז... אוו יא, אני הצצתי ואין לי אותה, ואני מאוד שמחה שיצא לי, אפילו לא חשבתי על זה, אבל יש לי את החמודה, החברה של וודי! אוו יא!
ברח לי השם שלה, אבל כן, אני חושבת שהיא נדירה, כי אני כמעט לא ראיתי אנשים עם הדבר הזה. אוי, היא מתוקה נורא. יש לה צצמה פה. אוי, איזה כיף, איזה כיף. אוי, אוש, אוש, אני אוהבת למחוץ אותם. אנג'ל, תראה איזה חמוד. יפה מאוד. אנג'ל פה עם הזנב שלו, כמו שאתם רואים. מבסוט. שחזרתי הביתה. אוקיי, יש לי משהו על האש, והוא עושה שם הרבה קולות. אוו, אני חושבת שאין לי את הגלויה הזאת, חושבת. טוב, אמרנו אחר כך. הנה וודי. אוקיי, אנג'י, רק אל תפיל לי את המצלמה. פליז, תראה, אני חייבת להראות לכם את הדבר הזה. המצחיק. אוקיי, רגע. אוקיי. אנג'ל, אני לא יכולה. אני לא יכולה ככה לעשות כלום. זוז פוקי. אוי. אנג'ל תוקף את הצומצומים. כך, לך תשחק עם זה. הנה, הופ, לך. טוב, נמשיך. טרם, טרם, טרם. כמובן משהו שאין לי, משהו שאין לי. או, וודי. החבר. אבל יש לי אותו. אוקיי. אותו באמת אני לא פותחת, באמת יש לי אותו כבר. וראינו אותו. אז אני שמה אותו בצד, נשמור. רגע. ציפו, שלא אשכח כל המדבקות. כן, סליחו לנו, אנג'ל שהוא ככה השתלט ותוקף אותנו. אני רוצה את החייזרים, ואין לי את מייקי, ופיני הספר אומנם החלפתי, אבל הוא קצת כזה דביק, ישן, אני מעדיפה שיהיה לי אחד חדש. את הארנף של אליסה, את החתולים החמודים, השחור והלבן. עוד חסר, עוד חסרים לנו פה, אנחנו... קדימה, שיצא לי עוד משהו שאין לי, נשאר לנו שלושה אחרונים. זה נגמר כל כך מהר. לא, עוד פעם הדג הזה. אוף. אוי, זה עוד לא ראיתי, את פומבה. אוי, אולף, אין לנו את אולף. אוי, יש פה כמה מדבקות שלא ראיתי כבר. עדיין לא רואה. אוי, עכשיו אני מבינה איפה אתה מתחבא, תפסתי אותך. אוי, אוי, חוץ מאחד, יש לנו את הכל. בסה. אוקיי. יש לי עוד פתיחה, דרך אגב, שלא הראיתי לכם, של וידאו אחר, שהיה חלק ב' אמור להיות, ויש לי הכל כפולים. אז אני לא יודעת, אולי אני אעלה אותו בכל זאת, אבל... נראה. קדימה, קדימה, קדימה. אני חושבת שאין לי! אני חושבת, חושבת שאין לי. כן, משהו נשרף שם וסקאי צועק. רגע, אני חייבת לבדוק. שנייה. בוא נראה מהר. יופי, מעולה. אין לי אותו. מעולה, מעולה. חמוד מאוד. אני לא סגורה מאיפה הוא. יש פה כמה דמויות שאני לא סגורה. מאיפה הם? אוקיי. אוי, חמוד, קלף חמוד. מעולה, מעולה, מעולה. אוקיי, מה זה? אחרון? לא, איזה בסה. בואו נסדר פה את כל הבלגן, נבדוק שלא שכחנו כלום בסקיות. נזיז את זה הצידה. ואחר כך אני אראה לכם את המדבקות. זה נשאיר בכל זאת בסקיות, אולי ככה. אלה חמודים, לא אכפת לי שיש לי את זה ואת זה פעמיים. בוא נמשש. נו, שיהיה משהו שווה. טוטוטוטוטום. אחרון להיום, חברים. ו... יש! אורייט! אני החלפתי איתו והחלפתי עליו והתבאסתי שהחלפתי עליו. כי לא היה לי, ויש, יש, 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 יצא לי את החתול, אני מאוד רציתי אותו, כי הרגשתי שעשיתי טעות שהחלפתי עליו, כי רציתי משהו אחר מאוד מאוד מאוד, אז אורייט,
אז יצא לנו בעצם, למרות שאת זה פיזית כאילו לא יצא לי בסקיות, אני החלפתי, אפשר לקרוא לזה, יצא לי שלוש שאין לי, אז זה שווה. במיוחד עכשיו שיש לי כבר הרבה דמויות, זה יהיה מאוד קשה להשיג את אלה שאין לי. הדבר היחיד שאני יכולה לעשות זה לקנות את החבילה הזאת שרואים, יש שם שתי דמויות שאני מאוד רוצה שרואים אותן, למרות שאת האחרים אני לא צריכה. אבל אני אעשה, אני מאמינה שאני אעשה עוד פתיחה של עוד איזה 5-6-7 צומצומים, אני חייבת להשיג עוד כמה. וזה כיף, זה הכי חשוב. למרות שזה כבר הפך להיות הוצאה כספית, לא קלה, לא פשוטה, כל הצומצומים האלה. יש, ואני אשים אותם כמובן בבית המאמם. אני אתחיל לשים אחד על השני. ייי! תן לי נזיז. אלה גם נזיז, ואני אראה לכם כמובן את כל המדבקות. יש לנו את הכרטיס הזה, את הכרטיס הזה, את הכרטיס הזה, הזה, זה. אני צריכה לעשות באמת למיין, לראות מה יש לי, מה אין לי פעמיים. את אולף, אני חושבת שיש לי את האמת. יש פה כמה דברים שנראה לי שאין לי. אז אלה הכרטיסים שהם מאוד מגניבים והמדבקות. אני חושבת שאין לי את זה, את אנה. יש לי אותה, החלפתי אותה, היא ממש מגניב שיצא לי. את המדבקה הזאת לא חושבת שיש לי. גם את זה אני לא חושבת. דמבו, פומבה, איזושהי נסיכה. לא יודעת שזה. זה מגניב, אני לא יודעת אם יש אותו. הוא אחלה, אחלה דמות, ואני לא יודעת איפה, אם יש את זה למישהו. אם יש למישהו את הדמות הזאת, תגידו לי, זה מאוד מסקרן אותי. גם תגם, יש הרבה מדבקות פה שאין בת הדמויות, אולי לא בארץ, יש בחו"ל. אוי, את החתולי הזה אין לי. הייתי מאוד מאוד רוצה אותו. גם את הסרטן, אבל לא קריטי לי. אוו! לא חושבת שיש לי את זה. גם אותו לא חושבת. אני גם מאוד רוצה אותו. אוו! גם זה לא נראה לי יצא לי. נראה לי יש לי פה כמה מדבקות שלא יצאו לי בעבר. אז זהו חברים. זה כל הצומצומים. אני ממש שמחה. איך רציתי את החתול הזה? כל כך התבאסתי שחלפתי עליו. הסקתי אותו ואז החלפתי עליו על... לא משנה, עבר הרבה עדיים. אז אני ממש מבסוטית, וגם היא מאוד מאוד שווה. אז יא. אז זהו חברים, מני מי קמתי, צאו לחופש, תהנו, וניפגש עם עוד דברים כיפים. אני מקווה בחופש יהיה לי זמן לעשות עוד המון דברים שמזמן לא עשיתי, לא רק פתיחות קופסה, למרות ש... כן. זה כיף לכולנו. ביי ביי.